התיעוד הזה של הפיצוץ הראשון בפיגוע הכפול אתמול בירושלים לא פורסם בידי גוף רשמי בישראל, אלא בידי קבוצת פצחנים איראנית. קבוצת ההאקרים המכונה מטה משה פרסמה את התיעוד בטלגרם וכתבה בין היתר בעברית קלוקלת, תסבילו נזקים בלתי הפיך בתחום התקשורת והסייבר. הפריצות האלה שנשמעות מאוד מפחידות בפועל זה משהו שהוא הרבה יותר פשוט ולא כל כך מתוחכם ועדיין עושה נזק. מספיק שחברת הבטחה כזו שעובדת עם אותו גוף ביטחוני, היא כזו שמחוברת לאינטרנט, היא לא משתמשת באיזושהי הגנה מיוחדת. אותם האקרים, איראנים או אחרים, פשוט סורקים את האינטרנט ורואים שיש נקודה שבה המצלמה הזו מחוברת ואפשר פשוט להיכנס אליה, ופשוט נכנסים כמעט כאילו כלום. המצלמה שתעדה את הפיגוע ונפרצה בידי האיראנים שייכת לגוף ביטחוני גדול בארץ. גורמי ביטחון אמרו היום כי הפריצה לא סיכנה מאגרים של מידע מסווג. הדברים האלה ניתנים למניעה מאוד מאוד בקלות, ותחשוב כמה מצלמות כאלה נמצאות בירושלים או בכלל במדינת ישראל, ואם אנחנו לא נגן עליהם או כל דבר אחר שמחובר לאינטרנט, אנחנו פשוט נראה את זה קורה שוב ושוב. הפיגוע אתמול לא השביט את השגרה בירושלים. היום המשיכו הנוסעים לבוא לתחנת האוטובוס ביציאה מהעיר, שבה אירע הפיצוץ הראשון והקטלני. אני מגיע לפה כל בוקר ובאמת מאוד ריק פה היום. התחושות הן תחושות קשות. אני זוכר מימי הבחרות את האינטיפאדה השנייה, שבכל כמה ימים היה כאלה פיצוצים, ובהחלט, כשחשבתי, אולי זה פיגוע, אמרתי כבר, מהזמן האינטיפאדה השנייה לא היה פיצוצים. בחשש, כן, אכן זה נראה שזה ישתנה. כוחות מיוחדים הוקפצו למקומות הרגישים והאומים מאדם באזור ירושלים, כדי להחזיר את תחושת הביטחון לעיר. בינתיים, במשטרה ממשיכים לתחקר את הפיגוע, ועדיין אין קצה חוט, מי הם חברי החוליה שהחזירו את פיגועי מטעני החבלה לעיר הבירה.